אני אישית מציב לעצמי לרדת מ-55. אני בריצה לפני יומה עשיתי 57-49, לפי דעתי אני מסוגל לרדת מ-55. אני בריצה הקודמת עשיתי שעה 10, נעשה להגיע לשעה. נעשה 50, אבל לא יודע, זה לא בדיוק מטרה מספרית. לרוץ, כאילו איפה שבלתי אפשרי. שעה ושמונה דקות, אז עכשיו אני... כמה עשית? שעה ושמונה דקות, ועכשיו אני רוצה לעשות בסביבות השעה יותר. יאללה, יפה. יופי, קדימה. Thank you.